אז באמת, איך מסבירים לילדים מה פה קורה פה בלי להבהיל אותם עד מוות? איך להתמודד עם מתבגרים לחוצים? ובכלל, איך אנחנו, הלחוצים בפני עצמנו, יכולים בכלל להרגיע מישהו אחר? האישה שנפנה עליה את השאלות כבדות המשקל הללו היא עובדת הסוציאלית דוקטור מעיין בורשטיין, מומחית לתחום ילדים, נוער ומשפחה. ומרכזת שותפה בתוכנית לפסיכותרפיה רב-ממדית במכללת אורנים. שלום לך. היי. קודם כל צריך ליזום שיחה עם בני המשפחה נמוכי הקומה, או צריך לחכות שהם יבואו אלינו? אוקיי, זאת שאלה מצוינת, ואני מאמינה שהרבה מאוד הורים ומחנכים שואלים את עצמם את השאלה הזאת בימים אלה, ואם אני אחבר את זה לתחילת דברייך, ואולי אפילו למה שהרב סתיו אמר, אנחנו חשוב מאוד שנבדוק למה אנחנו עושים משהו, או למה אנחנו גם לא עושים משהו, גם כשאנחנו מאוד מאוד בלחץ, ואולי בעיקר, אני חושבת, אני בטוחה שצריך ליזום שיחה עם נמוכי הקומה, שאינם נמוכי רוח. לעשות כינוס משפחתי כזה, עצרת משפחתית? לא, הייתי ממליצה על עצרת משפחתית, אלא אם כן זה המנהג של הבית. מה שקורה בעצם, אנחנו באיזשהו זמן שאנחנו רוצים לחשוב עליו כלא זמן של שגרה, על זמן של חירום, על זמן של מצוקה, אוקיי, הדברים משתנים, בחוץ קורים דברים מאוד מאוד לא נעימים, מאוד קשים. ומה שחשוב מאוד, ועל זה אולי נדבר בהמשך כשנדבר על טכניקות ואיך להרגיע, חשוב שבתוך הבית השגרה כן תישמר. זאת אומרת, אם נוהגים לעשות, לשאלת איך, אם נוהגים לעשות כינוסים משפחתיים, חגיגיים, אז לעשות את זה בכינוס משפחתי חגיגי. אבל אם לא נוהגים בדרך כלל ככה לדבר בתוך בית, אז לא לעשות את זה. אבל כן, על הדרך, בארוחת ערב, מול הטלוויזיה, אבל לראות שיש קשב, אוקיי? כל אחד זה בדרכו ועם ילדו שלו, עם ילדיו שלו, וגם עם מתבגריו, דרך אגב, וגם עם מבוגרים. תכף נדבר בנפרד על המתבגרים, כי אני חושבת שזה קייס בפני עצמו. זה שונה. מה נאמר לילדים? הם הרי חשופים היום בעידן שלנו, באינטרנט, בטלוויזיה, אין לנו שליטה על מה הם רואים. אוקיי, נכון. רואים, חלק, חבל מאוד, חלק. אבל הם רואים הכל, אי אפשר לחסוך מהם את זה. אני לא בטוחה לגבי זה שאי אפשר לחסוך מהם, אבל אנחנו מחפשים, זה קשה מאוד, נכון? וזה מופצץ בכל דרך, כי הם יכולים לראות את הדברים בזמן שהם משחקים במחשב, ולעבור גם לראות עוד דברים. אבל לפני כן, ובאמת לכן כדאי לראות במה אנחנו כן יכולים לשלוט, ונתחיל בעצמנו. כי אנחנו אומרים, חשוב מאוד לשוחח איתם, ליזום את השיחה, מינונים ואיזונים, בהתאם למה שאנחנו יכולים, ובהתאם לילדים שנמצאים בבית. אבל קודם כל לבדוק את עצמנו, זאת אומרת, הוויסות הרגשי שלנו במקרה הזה הוא מאוד חשוב. סיכוי רב שחלקנו הגדול בלחץ, ואנחנו נעביר את הלחץ. זהו, שלך מעבירים אותו, וגם הכי מצחיק זה שלילדים מצנזרים מידע, ולעומת זאת, פתאום באמצע ארוחת ערב מצלצל הטלפון, אנחנו עונים ונשמעים היסטריים, וחושפים מידע פשוט גרפי. וזה שאנחנו רואים את הלופים, אנחנו בעצמנו יושבים מול הטלוויזיה ורואים את הלופים של התמונות והתשדירים שמשודרים שוב ושוב. חלקנו, נכון. אז אני אומרת, קודם כל זה להתחיל, ולא צריך בגלל זה לעשות דוקטורט, אבל להתחיל במודעות למה קורה בתוך הבית ואיך אנחנו מתנהלים. וברור שלא נשנה את עצמנו, אבל זה צריך להתחיל מזה, כי יכול להיות שצריך לעשות גם חלוקת תפקידים בין ההורים, מי עושה מה. וכן ליזום את השיחה. אחד הדברים המאוד חשובים הוא כן לתת מידע, ומידע שמותאם התפתחותית, ולא צריך להיות מומחה בשביל זה, אלא לילדים יותר צעירים לדבר אחרת מאשר איך שמדברים ילדים בוגרים יותר, וכמובן הם מתבוגרים. אבל אם לרוע מזלנו ילדנו הקט רך בשנים נחשף לאחד מהסרטים הגרפיים שעלו לאינטרנט בלי לפקסל, כמו שהראו בחדשות, אז מה עושים? איזה מילים יש נגד העניין הזה? כן, אני לא יודעת אם אני אוכל לתת מילים, אני אתן כיוון בהחלט קודם כל, אבל בהחלט לפני כן, ותכף נדבר על זה, לפני כן אנחנו כן צריכים להשתמש קצת יותר באסרטיביות שלנו ולהגביל את זמן הצפייה. ברור שזה יקרה, או שאנחנו צריכים לצאת מתוך הנקודת הנחה שזה יקרה, אבל בהחלט להשתמש בסמכות ההורית ולהגביל זמן צפייה, או מה שרואים, וכשרואים, וגם כשלא רואים, זה המקום שלנו בעצם לתווך את זה. וזה לתווך דברים מאוד מאוד קשים, בין אם יש פיקסלים ובוודאי אם אין, או בכלל כל המידע הזה. וכאן הערך של השיחה הגדולה או העיסוק במה שקורה מסביב. קודם כל צריך להבין שבעיקר ככל שצעירים יותר, אבל אם נחשוב על זה, לא רק שצעירים, כל מה שנראה לאנשים מסוימים מיידי, מפחיד, דבר שיכול לקרות כאן ועכשיו, הוא קשור גם ביכולת שוב קוגניטיבית והתפתחותית של להבין את מידת הקרבה של הסכנה. כולנו חיים כרגע במצב מאוד אמורפי, אנחנו לא יודעים איפה זה יהיה, אם בפתח תקווה, חולון, ירושלים או יוקנעם,
אוקיי? אז אנחנו לא יכולים להבטיח לילד שזה יישאר שם. אבל כשזה בתוך הבית, באמת, על המסך של הטלוויזיה, של המחשב, אז זה כאן. וצריך לתווך את זה לילד. זה לא קורה בתוך הבית כרגע. צריך לתת מידע שהוא מאימן ואמין, כי אם אנחנו רוצים להביע אמון ביכולות של הילדים כדי שהם יאמינו בעצמם ובנו, אנחנו צריכים לתת מידע שהוא אמין, שהוא מסונן בהתאם לכמות שהם יכולים לקלוט. מה נגיד להם? שיש אנשים רעים שרוצים להרוג אותנו? מה נגיד להם? לא, אני חושבת שזאת, זאת לא דעתי. אני חושבת שזאת הזדמנות, והזדמנות שאני מדברת עליה מהזווית הטיפולית, גם לא ללכת עם הכיתוב של טובים ורעים. זה לא מה שצריך להגיד, לספר להם את כל תולדות הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אנחנו בעצמנו לא מבינים שום דבר. אבל זה כן מקום לדבר על אנשים שקשה להם, לנו מאוד מאוד קשה. נכון שכשרואים דברים כאלה וקוראים דברים כאלה, אז התחושה היא מיד שיש טובים ורעים. שוב, זה כבר שיחה אולי לאנשים קצת יותר טובים. ומה עם הצד השני? אנחנו צריכים להגיד משהו גם על הצד השני, שהם לא רק רוצחים אולי, שהם לא רק רוצים את רעתנו? אני בטוחה שצריך להגיד את זה. אני לא חושבת שזה הגיוני שאנחנו נהיה סנגורים של מי שכרגע נתפס על ידי רוב החברה. אבל בהחלט שכן. אני חושבת שאם אנחנו מסתכלים על עצמנו כחברה שנמצאת כבר 60 פלוס שנה, בעצם, ולפני כן בוודאי, בטראומה מתמשכת בתוך בניית המדינה וההגנה עליה, מבצעים, מלחמות, התקפות טרור וכו'. דרך אגב, זה נכון לגבי שני הצדדים. אנחנו לא נוכל לעולם לצאת מהמעגל הזה אם נמשיך לגדל דור שאומר רק אנחנו הטובים ואנחנו הקורבנות והם הרעים. בואי נדבר עכשיו על בני נוער שיש להם נטייה להיות קיצוניים מאוד בגלל הגיל שלהם. אנחנו כבר שמענו בחדשות כמה פעמים. נכון מאוד. שיש ביניהם שאפילו נוטלים את החוק לחוק לידיים ומונעים דקירה בכך שהם דוקרים בעצמם כל ערבי עובר אורח בחשד שהם... הוא דוקר פוטנציאלי. נכון, שמענו את זה ממש עכשיו, וזה כבר אידיאולוגיה להגיד מונעים דקירה, כי אף אחד לא אמר שהאדם הזה רצה לדקור. אבל בני נוער נשים לב גם שחלק ממי שתקף, נאמר יהודים במקרה הזה, היו באמת ילדים, אפילו לא בני נוער, בני 13, בני 15. אז זה עובד בכל הכיוונים. נכון, בדיוק. אז הנוכחות שלהם היא עוד יותר חשובה. עכשיו, הקצנה קיימת, הסתכלות בשחור ולבן, כולנו יודעים את זה, אבל אנחנו חשוב מאוד שאנחנו נשאיר את עצמנו כגורמים במקרה הזה, אם נקרא לעצמנו מבוגרים אחראיים או מאוזנים, ולא נשאיר את כל המרחב, את כל המאבק בידי מי שהוא נמצא בו באופן, מה לעשות, היסטורי כרגע, שזה הרשתות החברתיות שמלאות בהרבה מאוד שחור ולבן, כיתוב, טובים רעים, התלהמויות ועוד כל מיני עצות מאוד לא יעילות בשלב הזה, ובעיקר מאוד מיליטנטיות. וכן, זה איזושהי הזדמנות להורים ולמחנכים ומטפלים כמובן, כן ליזום את השיחה, כן ליזום את השיח, כי קל יותר למתבגר, המבולבל ממנו, אלא ללכת אל מסרים של בוא נעשה ככה או בוא נעשה משם, ובעצם זו הזדמנות, כן, הם רוצים שידברו איתם כמו כל אחד מאיתנו, דרך אגב, לא רק מתבגרים רוצים שידברו, כל אחד רוצה שידברו איתו, שיסבירו לו מה קורה, שיתווכו לו, לא כמו לילד בן החמש אולי, ברור שלא, אבל שיתייחסו אליו, כי גם הוא חרד. ומה עם אלה שמילים פרולה, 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 חפירות לא עובדות עליהם, יש אמצעים לא מילוליים לעזור? כן, בוודאי, הרבה מאוד, הרבה מאוד. מה בעצם קורה גם אם נסתכל על כל המדיות שמעבירות אלינו, חוץ מתמונות כמובן, שזה האמצעי הוויזואלי החזק ביותר, של דם ושל כל מיני דברים קשים אחרים. זה המון המון מילים, והן חוזרות על עצמם, ולמילים יש מוגבלות מאוד מאוד קשה. אומרים הרי שחלק גדול מהאי הבנות, אם לא כולן, מתחילות במילים. כן, הם לא אמצעי תקשורת הכי יעיל בעולם, אבל זה מה יש. נכון, זה מרבה אמצעי ההבנה, הוא יהיה תקשורת אחד הגדולים. ויחד עם זה אותם, לכל אחד מאיתנו יש מגוון דרכים להביע את עצמו, כשאני באמת באה מהדיסציפלינה של הפסיכותרפיה הרב-מימדית, שאומרת, יש הרבה, בתוך מכללת אורנים, יש הרבה מאוד דרכים אחרות שהן בעצם דרכי התקשורת הבסיסיות שלנו. אם נדבר על ילדים, אנחנו מדברים על משחק, ולא רק על ילדים דרך אגב. אנחנו מדברים על קריאה וכתיבה, אנחנו מדברים על אומנויות, על מוזיקה, על עבודה עם הגוף, ספורט. בעלי חיים. בעלי חיים. זה הזמן לאמץ חבר על ארבע, על שתיים, לא, עם כנפיים, בלי כנפיים, טוב, מי כן. שזוכל. למי שזה לא עוד גורם שעלול לעלות חרדה, בהחלט, בעל חיים, הוא נותן ביטחון, הוא יכול לתת תחושת מוגנות וחום, להשיג בדידות, דרך אגב, ילדים שנמצאים בבית שעות ארוכות ללא הורים, הוא חבר והוא גם מרגיש. לכן, מי שזה מדבר אליו, אז בהחלט נוכחות של בעל חיים בגודל מסוים ובכמות מסוימת יכולה להיות עוד נחמה גדולה. כן, כלי הגנתי ונחמה גדולה. פסיכולוגיה אני מדברת.
וזה חשוב מאוד באותה מידה משחקים ולהבין גם אותו. זה נכון למתבגרים שיגידו די, מספיק לחפור, וזה נכון לילד הצעיר שיתנתק באיזשהו שלב מהדיבורים. משחק, ביטוי בספורט, גם זה הרבה מאוד הוצאה של חרדה, אנרגיה, טראומה שנשארת בתוך הגוף, לא רק למי שעבר את הטראומה, גם למי שחווה אותה משנית ביותר דרך הטלוויזיה ודרך הדיווחים, כולל בבית הספר. הבעיה היא באמת ביציאה מהבית, איך מרגיעים ילדים בבוקר שהולכים לבית ספר ולא יודעים מה תומן להם הגורל. שוב, לזכור שגם אנחנו שם, ולשים לב לעצמנו אם אנחנו משדרים את זה ועד כמה. אחד הדברים המאוד מאוד חשובים הוא שמירה על שגרה בתוך אי-השפיות, לשמור על שפיות, בתוך אי-השגרה, לשמור על שגרה. מה שעשינו עד היום נעשה, נמשיך ונעשה. אם ליווינו את הילד עד לבית הספר, או עד למעבר החצייה, או עד להסעה, נמשיך לעשות את זה. אם לא עשינו את זה, צריך לשקול אם הוא צריך שנעשה את זה, או שאנחנו מקרינים לו עוד יותר חרדה. אם לקחת אותו, לשלוח אותו בהסעה, או באוטובוס, שוב, בעצם גם כמובן להערכת מסוכנות, אבל לראות מה שלנו, לנסות לראות מה שלנו ולמה הוא זקוק. אולי אנחנו להפך, חושבים נשמור על שגרה והכל סבבה, והילד זקוק להתגייסות מיוחדת שלנו. בודקים את זה, רואים אם יש שינוי בהתנהגות, אם יש הצמדות, בעיקר בזמנים שהם קצת יותר רגישים, כמו לילה, כמו פרידה בבוקר, אם יש חזרה להתנהגויות של גיל יותר צעיר, שזה נורמלי במצבים של מצוקה. מתי צריך לפנות לאיש מקצוע? א' ב' הוא, כשפונים לאיש מקצוע, כמובן אם יש חשיפה ישירה לטראומה. אם ילד היה חלילה קרוב לזירת האירוע, אם מישהו שהוא מכיר, אם הוא שמע על, מאוד כדאי להתייעץ לפחות. זה לא בהכרח אומר שאדם, כולל צעיר, שנחשף למשהו, טיפול זה משהו צריך, אבל להתייעץ שווה מאוד. אוקיי? עכשיו, ישנם ילדים, ישנם גם מבוגרים, שהמצב הזה, שהם גם אם הם לא נחשפו לא ראשוני ולא שניוני, אלא במרכאות, אך ורק על ידי הידיעה שזה קיים שם בחוץ ובטלוויזיה וכולי, עושה, מעלה המון חרדות שקשורות לדברים קודמים שלו, קשורות לדברים קודמים. מי שזה מתחיל להשפיע על איכות החיים שלו, בין אם זה אנחנו המבוגרים ובין אם זה הצעירים ואנחנו רואים את זה בהתנהגויות ובמצוקה אחרת, שווה מאוד לפנות להתייעצות. לפעמים ההתייעצות עצמה להורים יכולה להרגיע ולתת איזה אוויר לנשימה. לפעמים שווה אולי שהילד כאן ילך לפגישה או שניים, וזה לא אוטומט, זה לא ככה פלסטר לשים. זה חנוך לדער על פי דרכו, מה שנקרא. נכון, אתם צריכים להיות רגישים ולהרגיע קודם כל את עצמכם. קודם, זה הבסיס. כי הדוגמה האישית היא פועלת הרבה יותר מאלף מילים שנגיד. אמת ויציב. מעיין בורשטיין, אותי הצלחת להרגיע, אני לא יודעת. דיברת כן וצחקת וזה וזה, אני בסדר. תודה רבה לך. אוקיי, תודה, מה שיהיו לנו ימים שקטים. אמן ואמן. תודה, תודה.